ברחוב נתניאתי קטן במרכזה של עיר עומד בית קומות רגיל לחלוטין, אחד מיני רבים בסביבתו. כשאתה עולה לקומה השישית, מאחורי דלת חומה רגילה, מוקפת חופצי האומנות, אתה מגיע לעולם קסום. הסתקרנתי מי עומד מאחורי אותו עולם קסום, עולם האגדות, ופגשתי את סיפורה של אלגרה, יוצאת הדופן. היא המנצחת על כל היופי הזה. תודה רבה. אני אלגרה סעד, נעים לי מאוד שאני מדברת איתך. אני אישה שאוהבת כישרון מילדות. מגיל 8 אני הייתי תופרת שמלות. אני מאוד אוהבת לעשות דברים מילדות. והקרמיקה, חברה עשתה, אמרה לי, אלגרה, את כל כך כישרונית, היא למדה. את כל כך כישרונית, את רק תראי איך אני עושה קצת, ואת תלמידי. אז יש לך כישרון, ובאמת, פעמיים ראיתי, ושאלתי כמה דברים שאני לא מתמצאת בחומרים, ועשיתי דברים שאף אחד לא האמין לי. ותודה לאל, ואני מתקדמת, ואני מאוד כישרונית, אפילו פתחתי מתפרה, בלי למדתי תפירה בכלל. תפרתי ומכרתי חולצות והכל. אני מאוד כישרונית בדבר שאני אוהבת אותו. אם אני רואה משהו שאנשים עושים ואני אהבתי את זה, אני הולכת וכאילו למדתי. מאיפה כל החומרים? קניתי, בטח, אמרה לי מאיפה לקנות ודברים כאלה, ולא ידעתי הכל. והחומרים לפסיפס? החומרים של הפסיפס? כן, קניתי איתה, כן. היינו ביחד כשקנינו. מה זה עושה לך שאת עושה דברים כל כך יפים? זה עושה לי שמחה בנשמה. זה מעסיק אותי, וזה לא נותן לי לחשוב דברים רעים. אני שקועה בדבר, וכאילו הנשמה שלי שמחה. ואני, יש לי טבע, אם הדבר לא נראה לי, אם זה תפירה, סריגה או הפסיפס, אני פורמת הכל ומחדשת בחזרה. אני לא מפריע לי לעבוד 2-3 על דבר עד שאני רואה אותו כמו שאני רוצה. איפה את עובדת? עכשיו אני לא עובדת, היה לי מתפרה עד 25 שנה. נכנסתי לפנסיה, הפסקתי לעבוד. אבל איפה את עושה את הפסיפסים? בבית, אפילו שיש לי בית קטן. בסלון, אמנם בלגן קצת, אבל אחר כך כשהדבר מוכן אז יש לי שמחה. אני נהנית לשים הכל. אני יוצאת למרפסת, לא רוצה להחליף את המרפסת. אפילו שיש לי בית קטן, שיכלתי לעשות מהמרפסת עוד 2 חדרים, אבל המרפסת בשבילי זה השמחה שלי. מה הנושאים שאת מתעסקת איתם, של הציורים, של הפסיפסים? יש משהו מיוחד? לא, זה בא לי לבד. אין לי משהו. אם אני ראיתי משהו ואהבתי, אני הולכת ישר הביתה מנסה. לא יצא טוב, מפרקת, עושה מחדש. אני אוהבת דברים יפים, ויש לפעמים דברים קטנים שמושך אותי יותר מדבר הכי גדול. תודה רבה. תודה לך. שיהיה לך רק יופי בחיים. תודה ממי, תודה. כל החבורה מגיעה.